אנחנו השבוע בעזר השם נקרא פרשת שמות שמתארת את תחילת גלות מצרים, ושם יש תיאור שכתוב שהמצרים קצו מפני בני ישראל, קצו כמו שקצים ורמסים. כן, יש גם תיאור שאנחנו מכירים, כי לא יוכלו למצרים לאכול את העברים לחם כי תועבה היא למצרים. מתועב, הם לא יכולים, זה לא שאסור להם, הם לא מסוגלים, כל כך מגעיל אותם. כן. לצערנו, זו הייתה שנאת האנטישמיות שהייתה במצרים, פעם לפני שאנחנו מכירים אותה. וזה מתהפך, שבשעה שבני ישראל יוצאים ממצרים כתוב, ויתן השם את חן העם בין המצרים, וישאילו, וישאילום, וינצלו את מצרים. חכמנו אמרו, כשהייתה באה עברייה, יהודייה, לשכנה שלה הגויה, אומרת לה, אני רוצה לצאת, יש לך אולי איזה בגד יפה. היא אומרת לה, קחי את התכשיט, קחי את העגיל, קחי את הצמיד, קחי את האצדעה, קחי, קחי, קחי עוד, לא רוצה, קחי, בטח שתקחי, בבקשה, מה, דוחפת בכוח. ממצב של שנאה גמורה למצב של מתנות, נותנים תכשיטים. חכמנו אמרו שזה סימן לגאולה הבאה. זה משהו קטן, ראינו, רואים השבוע, הטורקים בעשר שנים האחרונות, מה זה ביזו את עם ישראל? ישבו אותנו לנאצים. זה הנשיא שלהם, שחולם להיות סולטן. לא היה השמצה שלא ישמיץ אותנו. אותנו, את צהל, את ישראל, את כולם. ויקוץ מפני בני ישראל. מתהפך עכשיו, הנה עכשיו הוא מחזר אחרינו, הוא רוצה להיות חבר שלנו, הוא רוצה לעשות אותנו שלום, הוא רוצה... מה קרה? התהפך. זה מעשה אבות סימן לבנים. כמו שהפסוק אומר, כאימץ אתך מארץ מצרים, ראינו נפלאות ירצון, כל הנפלאות במהרה בימינו אמן.